כשאנחנו רבותיי מתבוננים קצת, הרבה אנחנו לא יכולים, כי אין לנו את העיניים האלה לראות את הגודל, לא את ההתחלה אפילו. מה זה האדם הגדול בענקים? אין לנו מושג מה זה אבות, שום מושג, אפילו שנץ. אבל לנסות לפחות לראות מה שנקרא בראייה הילדותית שלנו, ילדותית אני קורא לזה, זוכר חסדי אבות. רוצה להתבונן באברהם אבינו. הביטו אל אברהם אביכם, כך כתוב. הביטו אל אברהם אביכם, כך אומר הנביא, אל שרה תחול אליכם. זאת אומרת, אני צריך להביט על הדמות הזאת שקוראים לו אברהם אבינו, כדי ללמוד דרך. רבותיי, אנחנו בעולם הזה נמצאים בבית ספר של החיים. והבית ספר הזה הוא בית ספר ענק. יש בבית ספר הזה ילדים פגרים, דיסלקטים, אוטיסטים, חכמים, נבונים, ויש כאלה שגם לא באים לשיעור בכלל. גם יש כאלה. מבחינתם אין דבר כזה. הוא חי, מה בא? כל אחד מאיתנו צריך לדעת, אני אמור להיות חכם. נבון. אתה יודע מה זה נבון? מבין דבר מתוך דבר. להתבונן ולראות. הביטו. הבטה זה יותר חזק מהסתכלות. ידוע, להסתכל זה ככה. להביט, זה הרבה יותר לעומק. הביטו אל אברהם אביכם. בואו רבותיי, רק רגע ננסה לנתח את המציאות הזאת שאחז בה, הענק הזה, כפי שקורא לו הרמב״ם הקדוש, קורא לו כיוון שנגמל איתן זה. איתן, משכיל לאיתן האזרחי, איתן האזרחי זה אברהם אבינו. איתן, יציב, חזק, תקיף בדעתו, יודע מה הוא רוצה מהחיים שלו, יודע מה החיים רוצים ממנו, מה הוא רוצה מהחיים. אותו אברהם אבינו רבותיי עומד לה בעשרה ניסיונות כמו גיבור דנצח קרבה, כלשון הזוהר. גיבור מנצח קרבות. לא רואה בעיניים, לא אנשים, לא מלאכים, לא נבעל לא מנמרוד, לא נבעל מאדם כזה, מאדם אחר, מארבעה מלאכים את החמישה. רבותיי, אדם שעשוי ללא חת, פשוטו כמשמעו, לא מפחד מכלום. למה? מי שפוחד מאחד, לא פוחד מאף אחד. ומי שעושה חשבון לאחד, לא עושה חשבון לאף אחד. אבל להפך, מי שלא פוחד מאחד, פוחד מכל אחד. ומי שלא עושה חשבון לאחד, עושה חשבון לכל אחד. רבותיי, כמה כיף זה להיות אחד שלא מתייחס. מה אכפת לי מה יגידו? הרי בין כך או בין כך תמיד יש מה לדבר. מה זה משנה מה יגידו? מה זה משנה מה יגידו? אברהם אבינו הולך לעשות ברית מילה בגיל 99 שנה. גיל שכבר במושב זקנים לא מקבלים אותך. אתם יודעים מה שזה? איך אתה עושה ברית מילה? לא, הרב מחפוד לא בא. הוא הרב מחפוד והוא הנימול. הוא סנדק של עצמו. אתם קולטים על מה מדובר?